Hello, everybody. Shlomi Wolfish and Shmuel Sackett here with Shalom Chamo, beautiful farmer, avocado farmer in Mavkiim, which is just outside of the Aza area. And we are here giving our third donation to Shalom to help him out financially. The funds come from the Am Yisrael Chai Dream Raffle, Zohar Tzeinu, Israel Trees Project. And here, Bevakasha, Shalom, this is something we want to help you with. I want to say something in Hebrew, okay? אני רוצה להגיד הרבה תודה רבה לשמואל. Thank you to Shmuel. ולכל עם ישראל חי, שבאמת באים ועוזרים, כי אנחנו נמצאים עכשיו כרגע בשטח לחימה גדול מאוד. We're in a war zone. ויש לנו הרבה מאוד פירות על העצים, אין מי שיקטוף אותם. אני שנה שעברה שמרתי שמיטה, והשנה הזאת אני חשבתי שבאמת אנחנו נקטוף ונקבל את הפרנסה מאת השם יתברך, וברוך השם יש אנשים טובים, אנשים נפלאים. אנשים שמסתכלים עלינו גם משנת השמיטה, גם במלחמה, וגם נכנסים לתוך השטח אש, ולא מפחדים, ובאים ועוזרים, וגם מתנדבים, וגם נותנים, ואני רוצה להגיד הרבה הרבה תודה רבה לך. אני גאה בך שיש אנשים כמוך בארץ ישראל, עם ישראל חי וקיים, אמן. ואני רוצה לברך אמן. אותך שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיך בטוב אמן. ושתותיך בנעימים. יש עניין לקבל ברכה מחקלאי ששומר שמיטה נכון, חכה. נכון. ככה הרב קניאבסקי אמר, ואני רוצה לברך את כל הארגון הזה, עם ישראל חי. כל מי שתורם, כל מי שעוזר, הוא שותף מלא שלי ביחד עם האבוקדו. אנחנו כולנו שותפים. אמן. והרבה אמן. תודה רבה. Thank you. Shlomi Wolfish, Shlomi is our partner in this with the Zohar Tzeinu Israel Trees Project. We couldn't do it without you. Our dear friends are here. Lawrence and Hillary, my wife is filming. We have David, we have people here. Anachnu itcha l'orach kol haderech. Bezrat Hashem. Tamid, Bezrat Hashem. Amen. Amen. Amen.